עובד? אוקיי, בוקר טוב עם ישראל, היום יום שני, חול המועד פסח תשע"ו, 25 באפריל 2016. אני נמצא בכניסה לגשר המוגרבים, הכניסה של היהודים להר הבית. האמת היא שממש עכשיו פגשתי זוג צעיר שעולים לראשונה מכם להר הבית, הגיעו מנתניה, לא שמח אותי לדעת את זה, לגלות את זה. רציתי לומר לכל הטוקבקיסטים למיניהם שמגיבים באינטרנט ואומרים בוא נאחר חייבים לשחרר את הר הבית ולעלות ולא לפטר להם. חבר'ה, קומו מהכיסא, קומו מהפייסבוק, בואו לכאן לירושלים ועלו להר הבית. אני באתי היום במיוחד מרמת גן להר הבית, תעשו את זה גם אתם. יאללה, שיהיה חג שמח, להתראות. חג שמח, רבי שר, משתדל למען הר הבית. מה היה? אתה הולך להגיד כמה מילים? רואים אותי? כן, רואים. כן, רואים, רואים. אני שמח לכל ישראל, פה בכניסה להר הבית, מחכים לעלות. אנחנו מאוד מתרגשים. כידוע, חג הפסח, אנחנו נמצאים בו, חג הר הבית, בית מקדש, סבן פסח, עלייה לרגל. עכשיו קדמים לכם. עשרות אלפים ישראל עולים לרגל עם כולם, עם תותים, עם מחולות, עם מתנה הקדוש ברוך הוא, כמו שהיה צריך להיות. זה מה שאנחנו שואפים אליו, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות, וזה מה שיחזור אותו בעזרת השם. שיהיה בית מקדש כמובן, וגם נכנן בית המקדש. ובאנו לקיים את המצווה של עלייה לרגל ולעלות באמת למקום הכי קדוש לעם. זהו, אנחנו מזמינים אתכם לעלות איתנו לזה ולבוא ולהראות כמה המקום הזה חשוב וזה אבן היסוד שלנו ואסור לנו לוותר על המקום הזה ואנחנו נמשיך להגיע לכאן ונמשיך לעשות הכל כדי שיהיה לנו את החופש וזהו עכשיו, נמדד את בית המקדש. בעזרת השם, חג שמח, מיה, משתדל למען הר הבית. שלום וברכה, משתדל למען הר הבית, מיכאל, מכניסה להר הבית. כפי שאתם רואים, יש הרבה תיירים שנכנסים באופן חופשי. אנחנו כיהודים ממתינים בחוץ בקבוצה נפרדת בגלל המדינה היהודית דמוקרטית, אבל בכל מקרה לא מוותרים, לא מוותרים בשום אופן על הר הבית, המקום הכי קדוש לעם ישראל, ארצו היחידה, ושנזכה להקריב את הקרוב המסך האמיתי, ויאללה, תחברו את הפייסבוק ותצטרפו אלינו, בחייה, תצטרפו אלינו, צריכים עוד יהודים, עוד יהודים, לא לקרוא את הרבי למקום הכי קדוש, הר הבית, יאללה, בואו, בואו, זה ממש, ממש, בואו, בואו.